אז שלום לכולם, אני אורית, אני מרפאה בעיסוק, אני מורשת נגישות השירות, אני מרצה וחוקרת בתחום הנגישות הדיגיטלית ובינה מלאכותית ומפתחת כלים דיגיטליים נגישים בעצמי, ובהרצאה הקרובה אנחנו נראה ככה כלים שאני פיתחתי, ונדבר על כלים דיגיטליים נגישים לפיתוח מיומנויות תפקודיות. בחלק הראשון נדבר על מחקר שערכתי בנושא של משחקים ללא גבולות, שזה כלים דיגיטליים שמתאימים לאוכלוסיית הילדים. לאחר מכן נדבר על כלי שפיתחתי לאוכלוסייה שהיו יותר בוגרים, הכלי נקרא נוסעים ברצף ברכבת קלה, ובסוף נגיע לחלק של סיכום ומסקנות. אז הכלי הראשון שעליו אני אדבר הוא נקרא משחקים ללא גבולות. זה ספרייה דיגיטלית עם משחקים נגישים לילדים עם מוגבלות קוגניטיבית. המחקרים מראים לנו גם משחקים דיגיטליים הם עוזרים לשיפור מיומנויות יומיומיות, כמו כישורים חברתיים, כמו שפה, כמו דיבור, כמו כישורים מוטוריים, כמו משחקים פיזיים ולפעמים אפילו יותר. אז גם הסביבות הדיגיטליות זה סביבות שהן סביבות מעשירות. והרציונל שהוביל אותי בעצם לפתח את המחקר הזה, זה שיש חוסר מאוד גדול בנושא פיתוח של משחקים דיגיטליים נגישים, ובכלל המחקר בנושא הזה, בגלל שמאוד מורכב לעשות מחקר מהסוג הזה, כי זה דורש חיבור של עולמות ידע שונים, עולם העיצוב, עולם הנגישות הדיגיטלית וגם עולם הטיפול, ולכן החיבור הזה מקשה לערוך מחקרים מהסוג הזה, לכן הכלי והמחקר הזה הם מאוד מאוד משמעותיים. אוכלוסיית המחקר שלי הייתה מרפאות בעיסוק, בגלל שאני מרפאה בעיסוק, אבל כמובן שזה מתאים לכל האוכלוסיות. במחקר השתתפו 25 ילדים ברמות תפקוד שונות. כלי המחקר זה היה, אני ראיינתי מרפאות בעיסוק, ככה רציתי להבין מהם מה הקושי שהן מתמודדות, איזה משחקים הן משתמשות היום בשטח, איזה תחומי משחק הם היו רוצים ורוצות שאני אבנה את ערכת המשחקים, ולפי זה אני הצבתי את הספרייה הדיגיטלית לפי המידע שקיבלתי מהם. וזה מוביל אותי למודל שאני פיתחתי, להנגשה דיגיטלית, וזה מודל שאפשר להשתמש בו לכל כלי דיגיטלי שנרצה לפתח. בחלק הראשון אנחנו קודם כל נאפיין את הצורך הדיגיטלי. מה הצורך הדיגיטלי שאנחנו רוצים כרגע מהילד? אני רוצה שהוא ילמד לבחור, אני רוצה שהוא ילמד ללחוץ על עכבר, אני רוצה שהוא ילמד לגרור, מה אני רוצה מבחינה דיגיטלית. לאחר מכן אני צריכה לבחור איזה אתר אינטרנט. אפשר אתרים כמובן בבינה מלאכותית, ויש לנו היום הרבה אתרים בבינה מלאכותית, לכן בגלל שיש הצפה של כלים, מאוד מומלץ למפות איזה כלי הוא מתאים לאוכלוסייה שאני עובדת איתה, איזה כלי אני מכירה ואני אוכל לעבוד עם האתר בצורה שהיא טובה ומותאמת אליי. לאחר מכן אני צריכה לבצע את התאמות הנגישות בתוך האתר שבחרתי, אם זה מבחינת הניגודיות, הסמלים, הריווח, ולהכניס את כל עקרונות הנגישות בהתאם לאוכלוסייה. ובשלב הרביעי אני צריכה לתת למשתמש עצמו להשתמש בכלי שפיתחתי, לראות איך הוא מגיב, אם יש שינוי, אם יש איזה צבע אולי שלא מתאים, בשפה שלא מתאימה, ולשנות בהתאם. אז כל הזמן אנחנו חוזרים לשלב הזה של הבדיקה ומשנים בהתאם למשתמש שלנו, וככה זה מתפתחת חוויית משתמש נגישה. במחקר הזה אני השתמשתי בקלוד AI כדי לכתוב את ההוראות למשחקים. מחקרים מראים לנו שגם ChatGPT וגם קלוד AI מאפשרים לנו היום לכתוב בשפה בפישוט לשוני, אבל קלוד AI מצליח ברמה הרבה יותר טובה, בגלל שקלוד AI התפתח מאוד בחודשיים האחרונים והיכולות שלהם הרבה יותר טובות, לכן כדי לכתוב בשפה פשוטה ובפישוט לשוני עדיף להשתמש בקלוד AI. ליצירת התמונות אני השתמשתי בדלי 3, והאתר אינטרנט שבו בניתי את הספרייה עצמה זה היה בבייס 44. בייס 44 זה אתר שהוא בפיתוח ישראלי,
וכן היה חשוב לי דווקא לנסות באתר שהוא בפיתוח ישראלי, כדי לראות איך פלטפורמות ישראליות מתמודדות עם כל הנושא הזה של נגישות דיגיטלית, כמה המפתחים חשבו על העקרונות הנגישות, כמה הם מאפשרים להטמיע את עקרונות הנגישות. אז ככה היה לי מאוד מאוד חשוב להשתמש דווקא באתר לפיתוח ישראלי, למרות שיש לנו הרבה אתרים היום ליצירת אתרים ואפליקציות. אז בואו נראה איך זה קרה בפועל. המרפאות בעיסוק קיבלו קישור לספרייה הדיגיטלית, הם לחצו פה על ההתחלה, בדף הראשון רואים פה את כל הקטגוריות של המשחקים עצמם, עם סמלול, עם חלוקה לצבעים, שזה חלק מעקרונות הנגישות. לכל משחק היה כמה רמות, שזה גם חלק מהעקרונות של משחקים נגישים, לאפשר כמה רמות של משחק, כדי שזה יתאים למגוון צרכים. יש פה את הסמל למעלה, לכל משחק סמל שונה. אנחנו נראה עכשיו משחק בנושא היגיינה. חולצה מלוכלכת, חולצה נקייה, מכנסיים נקיים. אז פה אנחנו רואים ממש את הפידבק, שהוא מאוד מאוד חשוב הפידבק לילדים עם קשיים קוגניטיביים, ככה הם יודעים מה היה נכון ומה לא נכון. למטה יש לנו פה מידע למטפלים, ופה יש ממש מה המטרות של כל משחק, איך עושים פישוט לשוני לילדים שצריכים יותר פישוט, איך לתווך את זה לילדים ברמות תפקוד שונות, אז ממש התאמה לכל משחק בהתאם לרמה של הילד. אפשר לראות שכל המשחקים בנויים אותו הדבר, וזה חוויית משתמש נגישה, יש לנו הסמלים באותו מיקום, יש את ההוראות ויש את המשחקים עצמם. כדי לעזור למשתמש, ברגע שהמיקומים זהים, זה נקרא עוגנים חזותיים, ככה אפשר להשתמש בצורה נגישה. לחצו על האות ריש. אז פה השתמשתי בפונט נגיש, כי אנחנו יודעים שילדים שיש להם קשיים קוגניטיביים, הכתב שהוא באותיות דפוס הרבה יותר מקל עליהם לקלוט את האות ולהבין איך היא נראית, וזה ממש חלק מעקרונות הנגישות. אנחנו רואים פה את המשחק בנושא רגשות, שזה גם משהו שעלה מתוך המטפלים עצמם. גם פה אפשר לראות שיש את הרמות השונות של המשחקים, יש את הדמויות שתמיד נמצאות באותו המקום. אנחנו נראה דוגמה למשחק אחד בנושא. איך אתם מרגישים שאתם שומעים שיר שאתם אוהבים? איך אתם מרגישים שאין לכם עם מי לשחק? אז פה אפשר לראות שהסמלים, אם זה היה מהאתר שנקרא אריסק, זה אתר שהוא מבוסס מחקרית, שהילדים יכולים להבין בזוגות, את התוכן. כל זוג מסכים יחד על התשובה ומסביר את בחירתו. איך לפתח קישורים חברתיים דווקא דרך משחקים שהם משחקים דיגיטליים, גם דרכם אפשר לפתח קישורים חברתיים. יש פה מדריך למשתמש, איך להשתמש בערכה עצמה, מטרות הספרייה, למי מיועדת, איך להשתמש בטיפים כלליים. יש פה גם, אני התמדתי יועץ מומחה, שאם יש קושי למטפל או למשתמש, הוא יכול לכתוב ליועץ איזה קושי הוא נתקל במהלך השימוש עם המטופל, כמו ילד בן 7 עם מוגבלות שכלית, יש פה שיש לו קושי להתמיד במשחק, שזה קושי שיש להרבה מאוד ילדים, ופה היועץ חושב ומייעץ לו איך לעזור עם הקושי שהוא מתמודד, אז לחלק את זה לפרקי זמן קצרים, להתחיל עם משחק שהילד אוהב, ולעלות ככה באופן מדורג. אז זה מהבחינה הזו. יש גם מעקב התקדמות, המטפל יכול ממש להיכנס, לכתוב את השם של הילד, את הקטגוריה של המשחק, איזה רמה של משחק, וממש לכתוב לעצמו גם הערות, איך הילד שיחק, מה היה לו קשה, וככה לשמור בעצם על עקביות ולראות מה לשפר בפעם הבאה. אז זה מעקב בתוך התוכנה עצמה. בנוסף לזה, לכל משחק אני גם צירפתי משחק מודפס, שבניתי אותו בצורה נגישה לפי הצרכים של השטח, אז השתמשתי ממש באותם סמלים כמו המשחקים הדיגיטליים ובאותה שפה של פישוט לשוני, כדי לגרום עוגנים. ברגע שילד רואה שיש אותם סמלים, אותו שפה, זה מאוד מאוד עוזר לו לתהליך של העיבוד מידע, כי אנחנו יודעים שילדים עם קשיים קוגניטיביים, יש להם תהליך עיבוד מידע יותר איטי, אם אנחנו משתמשים באותם סמלים ושפה, זה מאוד מאוד עוזר להם להבין את המשחק.
בנוסף לזה היה חוברת הדרכה בתוכנת קנווה של איך לבנות חומרים נגישים בתוך התוכנה עצמה, שזה משהו שעלה מהשטח עצמו, שהרבה מאוד מטפלים ואנשי חינוך רוצים ללמוד את עקרונות הנגישות ולהבין איך עושים את זה בעצמם, אז כתבתי גם חוברת שתסייע להם. לאחר מכן שבניתי את הספרייה, העברתי את זה למטפלות ורציתי לשמוע את המשוב שלהם. עכשיו אנחנו נראה סרטון קצר שבניתי בעזרת כלי בינה מלאכותית עם המשוב של ראיתי ילדים המטפלים. שבעבר נמנעו מלשחק לאורך זמן, משתתפים בהתלהבות במשחקים הנגישים. השילוב של הסמלים והצבעים הרגועים במשחקים יצרו חוויה נעימה לילדים עם רגישות חושית. אני משתמשת בספרייה הדיגיטלית בכל הטיפולים שלי. בזכות הסמלים במשחקים ראיתי שיפור משמעותי ביכולת של הילדים לשחק ביחד ולהמתין לתורם. זה שינוי משמעותי בחוויית המשחק שלהם. ההראות במשחקים שהיו מחולקות לשלבים קצרים תרמו רבות לידולת הבנה שלהם. כל החוויה שלהם מעולם המשחק השתנתה לטובה בצורה משמעותית. הסמלים עזרו לילדים בהם אני מטפלת להבין את ההוראות של המשחקים בצורה טובה יותר. ראיתי ילדים שבעבר נמנעו מלשחק לאורך זמן, משתתפים בהתלהבות במשחקים הנגישים. בנוסף לזה היה למחקר הזה גם השלכות קליניות. הערכה היא מוטמעת בתוך גנים ובתי ספר שמשתמשים בספרייה הדיגיטלית. בנוסף לזה אני כתבתי מאמר בכתב עת מאוד נחשב למוגבלות שכלית על המחקר הזה, וככה היה לי זכות להביא את העשייה שלי ובכלל את החדשנות פה במדינת ישראל ותעשייה מאוד משמעותית הזו גם לכתב עת בחול. ואני היום מעבירה סדנאות והרצאות גם במכללות מכללות שונות בארץ וגם לארגונים בתחום החינוך המיוחד, כדי להטמיע את כל הנושא הזה של עיצוב נגיש, נגישות דיגיטלית בעזרת כלי בינה מלאכותית, וככה להביא את החדשנות קדימה. מה שאנחנו רואים פה זה שיש מודל אחד, שהמודל הזה הוא יכול לשמש גם כדי לייצב משחקים שהם מותאמים לקליניקות, לגנים, לבתי ספר ולקליניקות פרטיות, אבל הוא יכול גם להתאים כדי לבנות ולהתאים ולהנגיש שירותים שהם שירותים ציבוריים, וזה מוביל למחקר הבא שלי שהוא נקרא נוסעים ברצף ברכבת קלה, שזה כלי דיגיטלי שאני פיתחתי במטרה לעזור לאנשים על הרצף האוטיסטי לנסוע בצורה נגישה ברכבת קלה במרכז. אז הרציונל שהוביל אותי לפיתוח המחקר היה שנסיעה עצמאית בתחבורה ציבורית, אנחנו יודעים שזה כמובן מאפשר לאנשים עם מוגבלות להיות עצמאים בחברה, וזה משהו מאוד משמעותי עבורם, אבל מבחינה מחקרית יש מעט מאוד מחקרים שמדברים על שימוש בכלי בינה מלאכותית בכל התהליך הזה של ההנגשה של נסיעה בתחבורה ציבורית, בגלל ששימוש בכלי בינה מלאכותית זה משהו מאוד מאוד חדשני שעדיין לא חקרו אותו, לכן המחקר הזה הוא מאוד מאוד חדשני. ואנחנו גם יודעים שצעירים על הרצף האוטיסטי הם מתמודדים עם אתגרים מאוד מורכבים בתהליך הנסיעה ברכבת קלה, בגלל הקושי שלהם בתפקודים ניהוליים. הקושי בתפקודים ניהוליים מקשה עליהם בעצם לתכנן את הרצף נסיעה ברכבת, מהרגע שמגיעים לרכבת עד הרגע שהם יורדים בתחנה שהם צריכים לרדת, הם צריכים לעבור רצף של פעולות, הם צריכים לקנות כרטיס, להגיע למכונה, לשלם, לתקף, לעלות לרכבת, לדעת באיזה תחנה ולרדת. זה דורש רצף פעולות וקשה להם מאוד לתכנן רצף של פעולות, קשה להם מאוד עם ההתמצאות במרחב, הם לא יודעים איפה המכונה שצריך לתקף, איפה לעלות, המרחב הוא תמיד משתנה, האנשים לא תמיד נמצאים באותו מקום, התחנות לא תמיד אותו הדבר, וזה מאוד מקשה עליהם. גם אנשים על הרצף האוטיסטי מאוד קשה להם כל הנושא הזה של גמישות מחשבתית,
במהלך הנסיעה ברכבת צריך את התהליך הזה של הגמישות, שאם הרכבת לדוגמה מאחרת ולא מגיעה בזמן, מה אני עושה, איך אני מתמודד עם זה, כל הנושא הזה של חרדה במרחבים ציבוריים, חרדה חברתית, אם אני צריך עזרה, למי אני פונה, יש המון הצפה חושית, הצפה רגשית בכל התהליך הזה, וזה בכלל מאתגר את האנשים על הרצף האוטיסטי בצורה מאוד מאוד משמעותית, לכן הכלי הזה הוא מאוד מאוד משמעותי עבורם. במחקר הזה השתתפו גם צעירים על הרצף האוטיסטי, אבל גם מטפלים. הדגש כמובן היה לשמוע את החוויה של האנשים עצמם, אבל לי באופן אישי כיוצרת של הכלי עצמו, היה חשוב לי לקבל ראייה רחבה, להבין גם איך האנשים חווים את זה, וגם איך המטפלים בעצמם חווים את זה, כדי שאני אוכל ליצור את זה בצורה שהיא מותאמת ונגישה נגישה להם בצורה מדויקת. אז האנשים עצמם, מה שהם אמרו לי, אחת המשתתפות אמרה לי, הכי קשה לי זה לדעת מה עושים קודם. קונים כרטיס, עולים לאיפה, כל פעם זה כאילו פעם ראשונה מחדש. ועוד משתתף אמר לי, כשאני מגיע לתחנה אני לא מבין לאן ללכת. יש רעש, יש אנשים ואני מרגיש שהראש שלי נתקע. אז אני פשוט חוזר הביתה, וזה משהו שקורה הרבה לאנשים עם מוגבלות. ברגע שהם מתמודדים עם קושי, שהם נתקלים בקושי, הם לא יודעים מה לעשות, הם פשוט מוותרים וחוזרים הביתה. ופה הם מפספסים בעצם את ההשתלבות בחברה, כי אם יש קושי ואני לא מתמודד איתו, אני בעצם לא משתלב בחברה, וזה מונע מהם בעצם את כל התהליך הזה של השילוב. כדי לבנות את הכלי הזה, גם פה השתמשתי במודל להנגשה דיגיטלית, אני אפיינתי את הצורך שלהם, הם משתמשים הרבה בכלים טכנולוגיים, אני בחרתי פה את הכלי בינה מלאכותית שיעזרו לי לבנות את הכלי בצורה נגישה, התאמתי את האתרים עצמם לפי עקרונות הנגישות, וחזרתי כמובן לאנשים עצמם לתת להם להשתמש בכלי ולראות את החוויה שלהם. אז הכלי דיגיטלי הוא כולל מספר מרכיבים, הוא כולל סרטון אנימציה נגיש, הוא כולל בוט ואפליקציה שאפשר לתרגל בעזרתה את הנסיעה ברכבת קלה. זה נראה כך, יש פה קישור, המשתמש נכנס, יש פה את הקטגוריות של הסרטונים, של הבוט ושל הערכה לתרגול. בסרטונים יש מספר שפות, תרגמתי אותם בעזרת כלי בינה מלאכותית. עכשיו אנחנו נצפה... שלום לכולם, אני גל. בכל יום אני נוסע ברכבת קלה. רכבת קלה זו רכבת שנוסעת בתוך העיר. לפעמים ברכבת יש הרבה אנשים. אני יכול להרגיש לא נעים. אני יכול לשים אזניות שיעזרו לי עם הרעש. עכשיו נלמד איך נוסעים ברכבת. בשלב הראשון אני משלם על הנסיעה בכרטיס. אני מניח את הכרטיס במכונת ההטענה. בוחר את חוזה הנסיעה. חוזה נסיעה הוא נסיעה אחת בלבד או נסיעה לחודש שלם. אני משלם על הנסיעה. מוציא את הכרטיס ממכונת ההטענה. בשלב השני אני עולה על הרכבת. בשלב השלישי אני צריך לרדת בתחנה שלי. לפעמים אני לא יודע מתי לרדת בתחנה שלי. אני יכול לשמוע ברמקול את שם התחנה שלי. תחנה מרכזית. אני יכול גם להסתכל במסך ולראות את שם התחנה שלי. בשלב הרביעי אני יורד מהרכבת. הגעתי לתחנה שלי. עכשיו אני מכיר את שלבי הנסיעה ברכבת. אני מרגיש מוכן לנסיעה הבאה שלי ברכבת. נסיעה טובה לכולם. שלום לכולם. ליצור אותו, אבל הוא דורש הרבה מאמץ, הרבה חשיבה, וזה תהליך ממושך לבנות כזה סרטון שיתאים לאנשים על הרצף האוטיסטי. מבחינת עקרונות הנגישות, אז כמובן השתמשתי בשפה פשוטה, לפי כללי הפישוט הלשוני. אנשים על הרצף האוטיסטי מאוד מאוד קשה להם עם שלבים ארוכים, מסורבלים, הם לא יודעים מה הם צריכים לעשות בהתחלה, מה בסוף, לכן חילקתי את זה ממש לשלבים, והם יכולים ממש לראות מה הם צריכים לעשות בכל שלב, וככה הרצף הרבה יותר ברור להם. הקצב הוא אחיד, יש פה ממש קצב דיבור שהוא אחיד, לא מהיר מדי, לא לאט מדי, לפי היכולת עיבוד מידע של האנשים עצמם. מבחינת הצבעים והגירויים, אז כן אני אגיד שהרכבת עצמה יש בה הרבה גירויים, הרבה רעש, המון אנשים,
וכן היה לי אתגר בתור יוצרת של הסרטון, כמה לייצג את המציאות וכמה באמת למנוע מהם את הגירויים, כי אם יהיה יותר מדי גירויים הם לא יוכלו לצפות בסרטון. אז כן שאלתי והתייעצתי איתם לראות מה מתאים להם, כמה גירויים כדאי לשים, מה מתאים, גם שמתי מגוון סוגים של אנשים בסרטון, אנשים עם מוגבלות בראייה, אנשים עם מוגבלות פיזית, כדי באמת לייצג את כולם גם במרחב הציבורי, וככה באמת לתת להם גם מענה לקשיים בתפקודים הניהוליים שלהם. בנוסף לסרטונים עצמם, יש לנו גם בוט להתייעצות. את הבוט אני בניתי באתר שנקרא ג'מיני. עכשיו לבנות את הבוט עצמו בג'מיני זה מאוד פשוט, המורכבות פה זה לבנות בוט שהוא יענה על הצורך של האנשים עצמם, וזה בעזרת מחקרים בתחום והתייעצות עם האנשים עצמם, אז הם יכולים להיכנס ולכתוב את הקושי שלהם. כמובן אני הכנסתי פה קשיים שהם העלו, כמו קושי שיש הרבה רעש ברכבת ומה לעשות, אז הבוט קודם כל הוא מעודד אותם ואומר להם שטוב שהם יתנסו, ונותן להם ככה עצות ממש בנקודות, בפישוט לשוני, במשפטים שהם קצרים, ותמיד אומר להם שהם יכולים להצליח ושימשיכו כדי לעודד אותם ככה להמשיך, כי אנחנו אמרנו שקשה להם מאוד להמשיך. יש פה אפשרות גם להקראה קולית, שאנשים על הרצף אוטיסטים מוצפים מאוד מאוד קשה להם לקרוא את התוכן, לכן ההקראה קולית היא מאוד מאוד עוזרת להם במצב של הצפה או במצב שהם לא מרוכזים כרגע והם לא יכולים לקרוא את כל התוכן עצמו. מבחינת הערכת תרגול זה אפליקציה שבעצם אני בניתי אותה בקלוד AI. קלוד AI מאפשר לנו היום לעשות הרבה דברים, וחלק מהדברים זה לבנות גם אפליקציות שהן נגישות. האפליקציה נראית כך, היא ממש מחולקת לרמות, מחולקת לצבעים, מהרמה הפשוטה לרמה הקלה, יש פה אפשרות לעשות הקראה קולית למי שצריך. יש לנו אפשרות להגדרות נגישות. מה שיפה פה בהגדרות נגישות, בגלל שאני יצרתי את האפליקציה, אני הטמעתי פה את האפשרות לפישוט לשוני בתוך האפליקציה עצמה. זאת אומרת, יש אפשרות להפוך את כל השפה של האפליקציה לשפה בפישוט לשוני, לפי הכללי פישוט הלשוני בחקיקה, אני הכנסתי את זה בעצם לאפליקציה עצמה. נכנסים לשלב הראשון, יש פה את השאלה ויש פה אפשרויות וצריך לענות, יש פה גם הקראה קולית לכל שאלה. ברגע שהאדם עונה בצורה נכונה, אז הוא ממש רואה את המד התקדמות שלו והוא יכול לעבור לשלבים הבאים וככה לתרגל את כל רצף הנסיעה ברכבת קלה. אנחנו יכולים לראות פה את הרמה הבינונית, את הרמה הקשה, ממש ככה זה מחולק לרמות שונות, וגם פה יש את העיקרון של חלוקה לצבעים. אחרי שנתתי לאנשים עצמם להתנסות בכלים, אז זה המשוב שקיבלתי מהם. אחת המשתתפות אמרה לי, בוא תרגיש לי כמו חבר, שאפשר לשאול אותו שאלות בלי להתבייש. שאלתי אותו 3 פעמים את אותו דבר והוא פשוט ענה. עוד משתתף אמר לי, אחרי שראיתי את הסרטון ידעתי בדיוק מה יקרה בכל שלב. הגעתי לתחנה ולא הופתעתי, זה הדבר שהכי עזר לי, שלא היו הפתעות. אז כמו שאמרנו קודם, שמאוד קשה להם עם הפתעות, עם דברים לא צפויים, ברגע שהם יודעים מה צריך לקרות, אז החרדה יורדת והם משתפים פעולה בצורה הרבה יותר טובה. אז לסיכום, כשעיצוב הנגישות מתחברים, כמו העיצוב הנגיש והתפקוד, אנחנו רואים שהם מתחברים ביחד, ואז מאפשרים לאנשים להיות חלק מהחברה. אנחנו רואים איך כלי בינה מלאכותית היום עוזרים לנו ליצור כלים שהם נגישים ומותאמים לאוכלוסייה. יש לנו את המודל שהראיתי ופיתחתי, שאפשר להשתמש בו גם לתוצרים באוכלוסיית הילדים בקליניקות, אבל גם לתוצרים שהם בשירותים ציבוריים. הכלים הדיגיטליים הם לא עוזרים, הם עוזרים בצורה מאוד משמעותית, גם בקליניקות, גם בגנים, גם בבתי ספר, גם במשרד החינוך, אבל גם הם יכולים לעזור בקהילה, גם הם יכולים לעזור ולהנגיש שירותים ציבוריים, וככה לעזור לאנשים עם מוגבלות להיות חלק מהחברה. אז זה הפרטים שלי, למי שיש עוד שאלות או רוצה להתייעץ או לשאול שאלה על הכלים שהצגתי, אפשר ליצור איתי קשר פה במייל הזה ובטלפון הזה. תודה רבה על ההקשבה.